פרק ג' בני, תורתי אל תשכח, ומצוותי ייצור לבך, כי אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך. חסד ואמת אל יעזבוך, כושרם על גרגרותיך, כותבם על לוח לבך, ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. בטח אל אדוני בכל לבך, ואל בינתך אל תשען. בכל דרכך דעהו, והוא יישר אורחותיך. אל תהי חכם בעיניך, ירא את אדוני וסור מרע. רפאות תהי לשריך, ושיקוי לעצמותיך. כבד את אדוני מהונך, ומראשית כל תבואתך. וימלאו אסמך שבע, ותירוש יקבך יפרוצו. מוסר אדוני בני אל תמאס, ואל תקוץ בתוכחתו. כי את אשר יאהב אדוני יוכיח, וכאב את בן ירצה. אשרי אדם מצא חוכמה, ואדם יפיק תבונה. כי טוב סחרה מסחר כסף, ומחרוץ תבואתה. יקרה היא מפנינים, וכל חפציך לא ישבו בה. אורך ימים במינה, בשמאלה עושר וכבוד. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר. אדוני בחוכמה יסד ארץ, כונן שמים בתבונה. בדעתו תהומות נבקעו, ושחקים ירעפו טל. בני, אל ילוזו מעיניך, נצור תושייה ומזימה. ויהיו חיים לנפשך, וחן לגרגרותיך. אז תלך לבטח דרכך, ורגלך לא תגוף. אם תשכב לא תפחד, ושכבת וערבה שנתך. אל תירא מפחד פתאום, ומשואת רשעים כי תבוא, כי אדוני יהיה וחסלך, ושמר רגלך מלחד. אל תמנע טוב מבעליו, בהיות לאל ידך לעשות. אל תאמר לרעך, לך ושוב, ומחר אתן ויש איתך. אל תחרוש על רעך רעה, והוא יושב לבטח איתך. אל תריב עם אדם חינם, אם לא גמה לך רעה. אל תקנה באיש חמס, ואל תבחר בכל דרכיו. כי תועבת אדוני נלוז, ואת ישרים סודו. מארת אדוני בבית רשע, ונווה צדיקים יברך. אם ללצים הוא יליץ, ולענבים ייתן חן, כבוד חכמים ינחלו, וכסילים מרים קלון.